התואר הזה הוא קודם כל תואר ייחודי. לא קיים בשום מכללה, בשום אוניברסיטה בארץ. מי שמגיע ללמוד את התואר אלה אנשי ונשות חינוך, גם במערכת החינוך הפורמלית וגם באפורמלית. אני ממש מרגיש שלקחתי את הכלים ולקחתי את המיסומי לשטח. אני יכול להגיד שממש קיבלתי ארגז כלים. הרגשתי שאני לוקח במהלך היום כלי ובערב משלב אותו בעבודה. לבנות שיעורים מעניינים, שיהיו הרבה יותר נגישים לתלמידים. כל מי שבעצם מבין וחושב, שספורט יכול להיות פלטפורמה נהדרת להשפעה חינוכית וחברתית. עריכת הווידאו עזרה לי בשטח לקדם את המאמנים שלי וגם את עצמי לקחת את הכלי היישומי הזה ואיתו לפתח את השחקניות שלנו. התלמידים לא צריכים לשבת על כיסא מול הלוח וללמוד בצורה שהם למדו פעם. הם עכשיו מיישמים את הלמידה בצורה הרבה יותר חווייתית, בצורה הרבה יותר משמעותית. אם אתם מאמינים שספורט הוא פלטפורמה להשפעה חינוכית, חברתית וערכית, בואו ללמוד כאן. כי זאת גולת הכותרת, זה הסיפור המרכזי של לימודי התואר. התוכנית עצמה ייחודית, אנחנו מדברים על תואר שני, MA בחינוך, עם התמחות בספורט, כאשר גולת הכותרת היא תעודת מאמן מנטלי בספורט, זה גם מעשיר את הידע עבור האנשים ביום-יום שלהם, וזה גם פותח אופק תעסוקתי חדש כמאמן מנטלי בספורט. אחד האתגרים הגדולים בחינוך זה איך להגיע לילד. כאשר ספורט, פעילות גופנית ותנועה, זה כלי מאוד חשוב, לא רק למורה לחינוך גופני, גם למורה להיסטוריה. איך אני משלב את הפעילות הגופנית, את התנועה, בלימודים עצמם. הספורט הוא כלי להעצים את הילדים ולתת להם מקום להתבטא במהלך השיעורים. כמחנך נתקלתי בהמון תלמידים ותלמידות שהספורט כיוון אותם למקום טוב יותר. האוריינטציה בלימודים היא יישומית, פרקטית, החל מכלים טכנולוגיים שמקבלים ועד לכלים איך לשפר מיומנויות בין אישיות, רגשיות וקוגניטיביות של בני הנוער והמתאמנים. אחד הדברים החשובים בתואר זה בעצם מקבלים הכשרה של יועץ מנטלי, ואנחנו יודעים שהמקצוע הזה הוא מאוד נדרש. קיבלתי כלים להוראה, לשיח הבין אישי עם התלמידים, בתור מחנכת זה מאוד עוזר לי. אונו ידעו כל הזמן להכיל אותי, לבוא למקומות שהייתי צריך, ומבחינתי חוויה מאוד משמעותית וטובה. כל המרצים שלנו הם בעלי ניסיון גם בתחום האקדמי וגם בתחום היישומי פרקטי, בין אם זה פסיכולוגים של הספורט ואנשי חינוך, גם מהמערכת החינוך הפורמלית וגם מהמערכת החינוך הפורמלית. החוויה, האווירה, זה מקום מיוחד. כל פעם שמגיעים מרגישים משהו אחר. מעבירים את השיעורים בצורה מעניינת, בצורה טובה. בצורה שיכולה להועיל להמשך לעבודה ולעשייה. בזכות המרצים, החוויה שלי בקריה האקדמית אונו הייתה מדהימה. גיליתי מכללה תומכת, מכללה שמכילה את הסטודנטים שלה. המרצים היו מאוד מאוד נגישים. מיציתי את הפוטנציאל שלי והגעתי למטרות שהצבתי לעצמי, טרם ההרשמה.